מי שאיחר זכה מן ההפקר, ואנחנו נתחיל לפי הסדר. אני רק ממש מבקשת ככה לא יותר משבע דקות, אני עם התפקיד המפוקפק הזה, עשו לי טובה, אם אפשר לא להרים את זה, קחו את זה אליכם. אנחנו נשאיר קצת זמן לשאלות ככל שאפשר לנו את זה, בסדר? את רוצה שנשאיר אחריך זמן לשאלות כפי צריך לצאת? לא, תגידי איך את רוצה שנתחיל. פשוט תתחיל ו... טוב. טוב, אני אורי צוקבר ממשרד החקלאות. אני סמנכ"ל מחקר כלכלה ואסטרטגיה, והייתה אצלנו עמיתת ממשק, עדיין אצלנו כמובן, עודנה, אורית גינסבורג, שיושבת אתכם פה בצבע אפרסק, מישהו אמר לי, אני לא ראיתי עד שם, אבל בצבע. אז זהו, אז אני אגיד פה בכמה דקות, לפי ההנחיות של מה שאמרו לי פה, שאני צריך לשים את הדגש. משרד החקלאות, אפשר להגיד שאנחנו בהתחדשות, אנחנו יותר ויותר בשנים האחרונות עם פנים יותר לחקלאות בת קיימא, לראות איך שומרים על הנכסים הקרקעיים, ולא בהיבט הנדלני שלו, אלא בהיבט של לשמור על הקרקעות הפוריות לאורך שנים, שאפשר יהיה להפיק מהם תועלת גם לדורות הבאים. ובשביל זה מנסים להגיע ולכוון לחקלאות ידידותית יותר לסביבה, לחקלאות עם פריון גבוה. יש לנו מערך גדול מאוד של מחקר חקלאי, זה אפשר להגיד מעין אוניברסיטה בפני עצמה, שזה חלק, זה יחידת סמך גדולה במשרד החקלאות, אבל היא עוסקת במחקר יותר יישומי, על מנת למצוא גם פתרונות, גם השבחה, גם זנים, גם שיטות עבודה, איך לנצל יותר מי קולחין, איך לצמצם שימוש בחומרי הדברה. ואנחנו לפני איזושהי עבודה שעשינו כבר חלק גדול ממנה, אבל אנחנו גם מגיעים יותר ליישום שלה ולחלק היישומי שלה, זה להפוך או לשנות באיזושהי צורה את מנגנון התמיכות בחקלאות ולהפוך אותו ליותר יותר בסגנון האיחוד האירופי, נקרא לזה, שתמיכות יותר לפעולות או לחקלאות עצמה, לחקלאים, ופחות להתערב בסחר, כמה שפחות התערבות מפריעה בסחר, על מנת שהחקלאות תוכל להיות יותר יעילה. ותחומי האחריות הפוטנציאליים, אני לא יודע באמת ככה את הרקעים שלכם, אבל אורית באה יותר מרקע של אקולוגיה. אם אתם פה, הבנתי שמכל מיני מדעים, לאו דווקא מהתחום הזה, אבל חשוב לנו, בייחוד ביחידה שלנו, שאנחנו עושים ניירות עמדה ועבודות תחנה לשינויי מדיניות וכולי, לקבל איזושהי עזרה ותמיכה יותר מדעית, יותר מבוססת, יותר מבוססת על מחקרים, על נתונים, ופחות מהנחות כאלה באוויר. אצלנו מאוד חשוב שכל דבר שכותבים אותו יהיה עם הרפרנסים ועם הציטוטים המתאימים ויהיה מדויק. והתפקיד הזה הוא תפקיד, איך שאני רואה אותו במשרד, את אותו אדם שיבוא אלינו עם הרבה יוזמה אישית. זאת אומרת, זה לא מישהו שהוא יהיה עוד פקיד במשרד, שאני אגיד לו, תעשה לי את הגרף הזה, תכין לי את זה. אנחנו רוצים פה מישהו שיביא בשורה, שיביא רעיונות, יביא פרויקטים, יחשוב על דברים, ייזום, ויבוא לבקש רק אולי קצת כסף או אישור בשביל להוציא אותם לדרך, אבל... רעיונות חדשניים, הרוח היא ברורה, מטרות המשרד, החזון של החקלאות מיישבת, מזינה ומקיימת, אלה שלושת ערכי היסוד שלנו, אבל כל מי שיבוא ויבוא עם רעיונות, עם נקודות שאפשר לבסס אותן באיזו עבודה באמת יותר מדעית, שתביא לנו גם צידוקים מול משרדים אחרים, מול האוצר, על מנת שנוכל לגייס גם משאבים בשביל לחזק יותר את החקלאות. אז זה הכיוון. אני חושב שזה בסך הכל משרד מאוד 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 מגוון,
יש פה המון נושאים, מנושאי רגולציה ונושאי פיקוח ונושאי פיקוח על החי ופיקוח על הצומח, דרך באמת נושאים של תמיכות וחיזוק ועידוד לפעולות שונות, וגם ממשרד שהוא משרד כלכלי, סחר חוץ והסכמים בינלאומיים ונושאים מהסוג הזה. ומצד שני יש לנו את כל החלק של פיתוח הכפר, משרד החקלאות ופיתוח הכפר. אנחנו בפרויקט גדול של שיקום תשתיות, לצערי הוא במסגרת החוברת הגדולה של המחליטים, החליטו כרגע לעצור אותו, זה עוד לא סופי, נראה מה בסוף ייסגר, מה ייסגר בעוד הימים הקרובים בכנסת, אבל זה פרויקט של מיליארד שקל של פיתוח תשתיות ביישוב הוותיק. כרגע אנחנו אחרי שנתיים של עבודה, איזה 40-50 יישובים שכבר שינו להם באמת את פני היישוב. זה יישובים קטנים שהנפח של הגבייה, של הארנונה, של המיסים, ביחס לעיר גדולה שאפשר לעשות בה את הדברים האלה מהכספים, השטח שצריך לטפל בו ביחס למספר התושבים שיכולים לממן אותו הוא מאוד נמוך, ולכן חייבים היינו פה איזה מקום יותר איזה איזשהו מקור נוסף בשביל לעשות את הפרויקט הזה, והממשלה החליטה עליו. עכשיו הממשלה קשה לה, אז היא מוותרת עליו. יש קצת זיגזג גם בממשלה לפעמים, אז אתם תכירו, אני לא יודע אם מישהו מכם כבר עבד בממשלה, היה בממשק עם עבודה ממשלתית, אז באמת זה לא אותו דבר כמו, זה שונה קצת מהמגזר הפרטי, זה לא אותו דבר, זה לא כמו אקדמיה וזה לא כמו המגזר הפרטי, זה איזשהו משהו אחר שצריך גם להשתלב בו. עכשיו אין זמן מיותר, אין יותר מדי זמן ללמוד, לכן יש באמת מישהו בא, הוא צריך להיות עם כושר למידה, עם יכולות הסתגלות וכניסה לעניינים מאוד מהירים. זאת אומרת, תוך חודש, חודשיים, למרות שהמשרד הוא מאוד מורכב ומסובך, תוך חודש, חודשיים צריך כזה ממש לשלוח זרועות לכל מקום ולהבין מה קורה מכל הכיוונים, ולמקד את עצמו איפה הוא באמת תורם ועושה. מגבלות של התפקיד פה, זה הסעיף האחרון שיש לי, אז אני חושב שזה תפקיד שמיים עם הגבול, כאילו אין פה הרבה מגבלות. סך הכל אתם מתנדבים, אז יש איזה כללים על מתנדבים, המשרד לא נותן יותר מדי, נותן רק את הנסיעות הלוך ושוב, ועל פה בחדר, במחשב, הכי שווה. המשרד שקלט הכי מהר בדעתי, לגמרי, בחדר עם... כן, אנחנו התנסינו כבר עם מתנדבת של מכון מילקן, אז עברנו איתה את התהליך שהיה קצת יותר קשה, היא ישבה בבקום אצלנו איזה חודש-חודשיים, יש לנו בקום. גם חביב, כן, זה המרכז מידע שלנו, שכל אלה שעוד אין להם מקום, אז בהתחלה יושבים שם, אבל בסדר, בסוף... זה בית הגן. אז שאלות. בית הגן. בית הגן, המקום זה בית הגן. לא ירושלים. נכון. ולא תל אביב. אבל יש חנייה, אין בית חנייה. למי שיש אוטו. מכיוון שאני מבין ממה שקראתי שהרבה מהתחום שלך זה מחקרים כלכליים. והתכנות כלכלית, נושא שאני אישית קצת חלש בו. האם זה סוג הדברים שאתה מצפה מימית לעשות, או שזה יותר בתחומים המדעיים שלך? יש לנו כלכלנים ביחידה, צריכים לדעת לעבוד יחד איתם, צריכים לדעת לנתח נתונים, צריכים לדעת לחשוב על רעיונות, צריך לכתוב, לדעת לכתוב נייר עמדה, צריך לדעת לקדם נושאים, גם בעניין של לפנות לאנשים ולהזיז פה ולהזיז שם ולהביא מידע מהיחידה הזאת ומהיחידה השנייה ולנסות גם להנחיל קצת רעיונות וסגנון עבודה ולאו דווקא רק נושא של כלכלה, וצריך לדעת לעבוד יחד עם הכלכלנים. ואם יש סוגיה כלכלית שרוצים לחשוב עליה, אז צריך לדעת להתחבר עם השיתוף פעולה הזה. רק תגידו את השם, מי ששואל. תראו, נושא של הפחתת חומרי הדברה זה נושא שאנחנו מקדמים אותו, משקיעים בו, אבל אנחנו לא יודעים עליו מספיק, למשל. אז זה נושא שצריך להרחיב את התועלות שלו, את הרעיונות, אולי פה איזה רעיונות יותר מתוחכמים חדשים אחרים בשביל לראות איך מקדמים אותו. נושא של שימוש במים, אופטימיזציה של השימוש במים, איפה השימוש במים הכי נכון,
איך כדאי להמליץ לרשות המים לפתח את ההולכה שלה למקומות הנכונים בשביל שכאן יהיה קולחין וכאן יהיה שפירים, ושיהיה, נקרא לזה, האופטימום מבחינת המים שיגיעו לכל מקום. רעיונות חדשים על, על, על ייעול של, של ייצור, של פונקציות הייצור. למצוא כיוונים חדשים של אפילו מוצרים חדשים שכדאי להתמקד בהם, כל מיני דברים. גם אני לא יודע מאיפה, מאיפה הרקע של כל אחד, מאיזה מקומות, אז לא יודע, אולי תגידו ככה איזה מילה רק מאיזה תחום באתם, מי ששואל. אוקיי, בוא נעשה סבב קצר, גם כולם כבר הגיעו, כל הנציגים כבר הגיעו. זה קטע שיחזור על עצמו. אין לכם מוסר, אז קחו אוויר. אפשר לעשות את זה בסדר אחר. בזריזות, בבקשה. קוראים לי אבישי מור, סיימתי את הדוקטורט שלי במכון ויצמן במדעי הצמח. עובד על מנגנוני הגנה בתגובה לכל מיני תנאי סטרס. תמר כהן, סיימתי דוקטורט לפני שנתיים בכימיה ביולוגית במכון ויצמן. מאז התעסקתי ביזמות בתחום הביוטק וייעוץ מדעי לקרנות הון סיכון ומשקיעים. והשר שלנו מאוד מתעניין עכשיו, השר החדש בכל הנושא של משקיעים והון סיכון. זה הרוח החדשה במשרד. אני קרנית מחרטן, אני מסיימת עכשיו דוקטורט בבן גוריון על תאי דלק ביולוגיים. מאיה שניט אורלן, סיימתי דוקטורט על חיידקים עם פעילות אנטימיקרוביאלית מהילדים, ועכשיו אני לקראת סיום דוקטורט בטכניון על פפטידים ביומיומיים. שלום, אני מאיה רגל, ויש לי לקוח במדעי סביבה, ואני עוסקת בבריאות הסביבה גם במדעי סביבה. יכולה לחזור עוד פעם, סליחה? סביבה. בריאות וסביבה. אני רועי לוי, מסיים תואר שני בכלכלה. אני חוקר כלכלת סביבה ומרכז מערכות הכלכלה המדינית ובעבודה לסדר סביבתי. שמי ליזה קוסטרי, אני סיימתי דוקטורט במכון ויצמן בנושא של כימיה של מתכות מעבר. ריאקטיביות ופיתוח זרזים בתגובת כימיה, וכרגע אני מסיימת פוסט דוקטורט בנושא של ארגון עצמי של מולקולות. של מה? ארגון עצמי של מולקולות. אה, שיתרגלו. אתה רוצה לדעת את המולקולות? אורן שלף, מסיים דוקטורט במכונים לחקר המדבר במחלקה לביוטכנולוגיה וחקלאות, בתחום של פיזיולוגיה של צמחי מדבר, בעיקר הלופיטים, צמחים חורב ומלח. איפה? בשדה בוקר? דניאל, סיים דוקטורט בביולוגיה מולקולרית ובשם הרחול, במכון ויצמן. גדעון טופורוב, מסיים דוקטורט באוניברסיטה העברית בפקולטה לרפואה ומחקר שקשור לקשר בין גנטיקה לסביבה. אבנר, מסיים דוקטורט בטכניון, בעיקר בתחום של הנדסת סביבה. מניעת ביופארינג ומערכות התפלה מבנן. נעמה, אני מבן מוריון, מסיימת דוקטורט בנושא של מערכת הפחמן בהקשר של תיארוך מי תהום, אטמוספירים קרבונטיים, סביב תמלחות ים המלח. ערן, מה אתה סיימת? מולקולות. מולקולות. נפרדות ונפרדות. תודה רבה. אני רק אגיד מילה, יש פה המון מולקולות וזה, אבל הרעיון של עמית מבחינתנו, מדענים יש אצלנו באמת, חוקרים, יש אצלנו הרבה שעושים מחקרים, מסגרת קרן המדען ועוד כל וכו'. פה הבן אדם שיבוא מהצוות הזה שלכם, הוא צריך לבוא מעבר, כאילו, באמת באיזה ראיית על מעל המולקולות. לא, אנחנו לא מחפשים מישהו שיכנס, כמו במחקרים שלכם שעשיתם בדוקטורט או משהו, למולקולות, אלא באמת ינצל את הידע שלו והכישרון המדעי בשביל לעזור לקדם תהליכים, בשביל להזיז מדיניות. אז נבהלתי קצת מהמולקולות הזאת, רציתי להעיר את זה. אוקיי, אז לפי את הדברה. שלום, צהריים טובים, רני יעקב, סמנכ"ל תכנון כלכלה ברשות המסים. בשונה מאורי, לנו יהיה בעיה עם מקום, עם חדר,
אני מניח. אבל השכנים טובים. כן, אבל השכנים טובים, כמו בדירה להזכיר, אז הכל מסתדר בסוף. באמת טובים. מה שכן אנחנו יכולים להציע באמת זה סביבה קצת שונה ממה שהוציא משרד החקלאות. אנחנו מחפשים מישהו שבאמת דווקא התחום המחקרי קרוב אליו, לא זר לו. אני כמי שמונה על החטיבה הכלכלית, החטיבה שמונה כ-40 עובדים שכפופים לישירות. זה גוף שבעצם יש בו 5,500 עובדים, סך הכל גוף ענק מהגדולים שיש במשק. החטיבה שלי, חלק מהתפקיד שזה זה לקבוע את מדיניות המס במדינת ישראל, איך לעצב את המדיניות המס במדינת ישראל. זה נשמע רחוק, אבל תכף תראו איך זה גם קרוב לחלק גדול ממה שאנשים עושים פה. לעצב את מדיניות המס זה אומר גם לקבוע את מדיניות המס על מזון לא בריא, זה היה פעם אפילו קודם, במפגש שהיה פה קודם, או לכתוב נייר על זה שאנחנו התחלנו אותו ויכול מאוד להיות שמי שיהיה פה יוכל להמשיך אותו ולהגיע ולהרחיב אותו לכיוונים כאלה שיכולים לעניין אותנו. זה אומר שאנחנו בסביבה יצרנו מה שנקרא מיסוי ירוק, בנינו נוסחה או מתווה מאוד ברור שאמור לשנות את שיקולי הצרכן בבחירת כלי הרכב, אמור לפעול ככה שבסוף רמת הזיהום במשק הישראלי תפחת, אמור לפחות כך שאנשים בסוף ירכשו רכבים מזהמים פחות, טובים יותר למשק הישראלי, מתוך פרספקטיבה כלכלית כמובן, עם בחינה סביבתית. אנחנו נכנסנו ברמה הזאת לכל מזהם ומה רמת הזיהום וכמה, ותמחרנו את זה עד הסוף. היינו, אני חושב, אפילו ראשונים בעולם בעניין של המיסוי הירוק. קיבלנו הרבה מחמאות מכל הארגונים בעולם לגבי מה שעשינו. אנחנו ממשיכים לפתח את זה גם עכשיו. עכשיו אנחנו בתהליך של כתיבה וכבר עיצבנו נוסחה חדשה למיסוי הירוק, בעזרתם של המשרד להגנת הסביבה, שגם שם לקחו פרופסור שבא וניסה לעמוד בצורה נכונה בליווי שלנו בגנת הסביבה כמובן את המקדמים הסביבתיים, ובסוף באופן הזה לקבוע איך יראה עולם המס דרך הפרספקטיבה של הגנת סביבה, זיהום אוויר. מה שאני מצפה ומה שיש לנו באג'נדה כרגע זה גם משהו שאחד מהדברים שהתחיל גם בוועדה הקודמת, שהוא גם מאוד מתקדם, לא מאוד, זה המשך של מיסוי ירוק, שזה כבר מיסוי ירוק 3, לעניין האנרגיה. זה משהו ששותפים לו משרדים רבים בתוך הממשלה, שנכתבו לגביו גם דוחות על ידי גורמים אקסוגנים, חיצוניים, משרדים חיצוניים. אבל בסוף, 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 איך יעוצב הכלי הזה, או איך, או איזה טכנולוגיה תתקיים במשק הישראלי, אני חושב שהמס הוא גורם מאוד משמעותי, וזה יהיה השופר של לעצב את המדיניות העתידית, אני חושב שהמשק הישראלי לעשור הבא כמובן, ובטח אחריו. אז אם מישהו, ככל שמישהו יגיע, יכול מאוד להיות שנבחר שזה מה שהוא יעשה, שהוא ימשיך מאיפה שנמצא, ירכז את הפעילות הזה, יארגן אותה, יביא אותו לידי כתב, ובסוף גם יהיה הגורם שיביא לי יישומה. יישומה זה אומר צווים ברמת ועדת הכספים, אישור בממשלה, זה המשמעות. היתרון באמת אצלנו, שאתה מתחיל משהו מההתחלה, אתה גם יכול לסיים אותו עד הסוף, שלא תמיד קיים בגופים אחרים, גם לא בתוך גופים אוצריים, שזה יתרון עצום ברשות המיסים, שכחטיבה כלכלית בתוך רשות המיסים, אנחנו גם קובעים את המדיניות, או חלק מקביעת המדיניות עם משרדים אחרים, תלוי בנושא, אבל אנחנו גם הגוף שמיישם את זה בסוף, מביא את זה לידי יישום, כך שאפשר לראות את הכל עד הקצה. זאת אומרת שאתה כותב משהו והוא נעלם איפשהו, או כתבת איזה ייעוץ והוא נעלם, אלא אתה גם ככל שאתה תהיה שותף לתהליך, גם בסוף תביא אותו לידי ביצוע, זה אומר גם להתעמת בסוף עם הממשלה, עם חברי הכנסת, כדי שהדבר הזה גם יאושר ויבוא. דברים נוספים שאני רואה לנגד עיניי למי שיבוא, זה אולי חוק עידוד השקעות הון. אנחנו רוצים לחקור את האפשרות, או מקיימים עכשיו מחקר כזה, גם ביחד עם משרד ראש הממשלה, עם יוג'ין קנדל, מי שמכיר אותו, פרופסור יוג'ין קנדל, כדי לבחון את התועלת שהייתה מחוק עידוד השקעות הון. זה באמת חלק מהעבודה פה, היא בעיקרה כלכלית, מחקרי כלכלי, אז ככה שאני מבין שזה פחות רלוונטי לחלק גדול מהאנשים פה, אבל ככל שמי ש... נטיותיו המחקריות מאוד מאוד משמעותיות, אז מן הסתם יכול גם, אני מאמין שיכול לבוא כמעט לכל נושא, גם לנושא הזה. דברים נוספים שיש באג'נדה זה שישינסקי ב', אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כנראה הולכת להתהוות ועדה שתהיה שישינסקי ב', לגבי כל משאבי הטבע.
אנחנו, אני חושב שהיינו שותפים מאוד משמעותיים בשישינסקי. בסוף חלק גדול מהדוח נכתב על ידי החטיבה שלי, אנשים אצלי עבדו באמת מאוד קשה, בלחץ זמנים מטורף, והיו שותפים פעילים, ועד היום אנחנו מעבר לשותפות של כתיבת הדוח וכל הרמה הכלכלית והאר פקטור וכל הסיסמאות והנוסחאות הכלכליות המורכבות לכאורה שמובאים בדוח מתוך החשיבה הכלכלית, אנחנו גם מפעילים אותו ומיישמים את החוק הזה. זה אומר יכול להיות שיש בג וכל זה, אני חושב שבזה יש יתרון עצום במשרד האוצר בכלל וברשות המיסים בפרט. וכך גם אלה שישינסקי ב', ככל שמישהו יכול מאוד להיות שהאדם שיצטרף ילווה את שישינסקי ב', אני חושב שזה אני חושב אפילו הזדמנות היסטורית, אני חושב ששישינסקי זה מהפך היסטורי משמעותי, אז לקחת חלק באמת במשהו שהוא מאוד מאוד משמעותי למשק, זה אומר ללוות אותו בתהליך החשיבתי, המחקרי, האקדמי, וגם בסוף בכתיבת הדוח, אני מניח, כי בסוף חברי הוועדה המכובדים, כולל פרופסור שישינסקי, לא עמלים במלאכה, או מי שכותב את הדוח בסוף זה אצלי מישהו, מצאו מאגף תקציבים, מישהו משם, הם בסוף יושבים וכותבים את הדוח עצמו, ומביאים את השכל פנימה, מעבר ל-20 אלף רגל, בסוף העבודה נמצאת שם, אני חושב באמת שלמי שתהיה הזדמנות להיות בתהליך הזה, אני באמת חושב שזה באמת הזדמנות היסטורית, אני לא אומר את זה סתם, מי שקרא את שישינסקי מבין שנעשה פה משהו היסטורי, להיות שותף לזה זה לא טריוויאלי, גם אני שאני רואה את השם שלי כל פעם בדוח וחלק מה אני חושב שזה כל פעם מרגש אותי מחדש, אני לא אומר את זה באמת בצחוק, אני אומר את זה ממקום אמיתי. יש לנו עוד המון דברים שאפשר לעסוק בהם, אנחנו גוף שמתעסק במחקר רב, לאחרונה אני אפילו קלטתי אדם שהוא עושה את הדוקטורט שלו בכלכלה, אדם מדהים, ביכולות מחקריות שלו, אני מאבק כל הזמן את הפן המחקרי אצלי בחטיבה, אני חושב, אני מאוד חשוב לי להביא את הדבר הזה לידי ביטוי, אני גם מקווה שככל שהאדם שיצטרף אלינו יתאים, אני גם חשוב לי שהאדם שבא אלינו יתאים גם מבחינה אישיותית לתוך החטיבה שלנו, חטיבה מאוד מיוחדת, גם ברמת האנשים, גם באופן שבו אנחנו עובדים, גם ביחסים בין האנשים, מתחיל מארוחת צהריים משותפת וצחוקים וזה, מאווירה כזאת, ושצריך עובדים עד 4 בבוקר, וכשלא צריך אז גם אני את הנשים שהם עם ילדים, אני שולח הביתה ב3, שהם לא רוצות ללכת, גם אותם, ביום, יש להם יום בשבוע, יומיים בשבוע, אבל זהו, אז נדבר על זה אחר כך, איפה השלט של 2 דקות, תרים? נראה לי אתה כבר 4 פלוס. נראה, אני צוחק, נו, עתיק. אז אני באמת לא רוצה להחצן את זה, אבל אני אבל אני אומר לכם שהדרישות שלנו, הדרישות שלי בכל מקרה, הן מאוד גבוהות במה שאני דורש, אבל סביבת העבודה היא מדהימה. היא מדהימה במובן הזה של האנשים שנמצאים בתוך החטיבה, בכל הסביבה בכלל, זה ארגון ענק, כבד, אני אומר לכם, רשות המיסים זה גוף מאוד כבד, מאוד משמעותי, זה שמע נורא אפור, מיסים, אבל אצלנו בחטיבה, חלק גדול מהעבודה היא בחלקה אקדמית, בחלקה פחות, אנחנו עושים תדריכים, אנחנו עושים הרבה דברים שקשורים גם לעולם הכלכלה, גם לעולם המיסים, וגם לעולם הסביבה. אנחנו השופר של חלק גדול מהפעילויות שמתבצעות בהגנת הסביבה, במשרד החקלאות, בכל המשרדים האחרים, כי בסוף חלק גדול מהמדיניות האלה בצורה עקיפה וישירה, באה באמצעות הכלי הזה שקוראים לו מס. אז גם אם מישהו סיים מולקולות זה, ויש לו אמירות מאוד ברורות, והוא רוצה לעשות מחקר מאוד ספציפי, ואני לא אשקר ואני אגיד שהרבה פעמים יש לנו העדפה לאדם שבא מתחום הכלכלה, אבל לא בהכרח, אני מבין שאנחנו קצרים פה בכלכלנים, מן הסתם, אבל כלומר יש העדפה, אבל גם מישהו שהוא לא בא מתחום הכלכלה, ויש לו את החשיבה המחקרית, וזה, וירצה לעסוק בתחום המזון, בתחום הסביבה, ונראה שזה יכול להיות מאוד מעניין כדי להביא אמירה מאוד משמעותית למשק הישראלי, וכדוח שיתחיל כדוח, ואני גם מצפה שמי שיתחיל גם מסיים, וזה אני חושב גם היתרון. כי היתרון הוא בסוף לא לבוא לאיזה מקטע, אוקיי, פה ושם, אלא לקבל מאיתנו, אני חושב שהוא גם ייתן, ובאמת ייתן ברמה הפעילה, כי נמצאים פה אנשים, באמת, אני מבין מהבחירה שעושים פה, מהטובים שיש, וחשוב ש אז בגלל זה לי גם חשוב לנצל את היכולות שלכם, מה? מה זה מהטובים שיש? הטובים שיש. זהו. תודה רבה. שאלות? מה, באמת הולכים לעשות מס על בורקס? אני לא צוחק, אבל אני ראיתי את הקמת שנייה לך. לא, אני רוצה לעבוד אצלהם. כן, אז תראה. יש בעולם מדינות היום, אוסטרליה, אחרות שממסות שומן טרנס, ממסות סוכרים, משקאות
ממותקים, יש כיוון כזה בעולם? אני אומר לך, כמי שהרבה פעמים מוביל תהליכים חלוציים בעולם, אני לא צוחק, זה התחיל במיסוי ירוק ועובר לאחרים, אני אשמח מאוד, כבר דיברתי עם מנכ״ל, משרד הבריאות, עם השרה אפילו עם שר האוצר, יש פתיחות לתהליך הזה, כשאני אמרתי לה, והצעתי את זה, תביא נייר, נשמח, אז כן. אז לבוא ולהציע, אני לא בהכרח נצליח, אבל הכוונה היא ללכת רחוק עם העניין הזה, ולהיות יצירתי. יצירתי זה אומר, לא רק סתם למסות שומן טרנס, כי איך לעשות את זה? וסוכר שהוא כולו מיובן, תמסה סוכר, זה השכבות החלשות בחמישונים התחתונים, יש סבסוד גם למזון בריא. כי הם אוכלים את המזון הפחות טוב, אבל אני אומר לכם, אני אתן לכם דוגמה, התייעלות אנרגטית. אנחנו כתבנו מסמך אב קרס, אני חושב שהוא נמצא אפילו באינטרנט, לדעתי אחד מהטובים שיש, לעניין התייעלות אנרגטית, ברמה כזאת שקבענו איך צריך להטיל מיסים על מקררים, מזגנים, זוללי אנרגיה. נעזרנו גם בחברת פרטו, אבל בסוף הגענו לרמה כזאת שתמחרנו ברמה הכלכלית מה המשמעות של המהלך שאנחנו עושים למשק הישראלי עד רמת הקוטש הבודד. זה המשמעות. וכך גם אני רוצה לעשות במזון. ערן, אני יכול לתמוך. ערן, ערן. יש לך מיסוי על מזון לא בריא, כי המזון היחידי שאין עליו מע"מ זה פירות וירקות. לא, אבל לא, אני אגיד לך למה זה... נכון. זה טעות. יש הבדל עצום בין מיסי קנייה, בין מיסי קנייה למע"מ. המע"מ הזה לא בהכרח מתגלגל. זה לא המקום להגיד, יש סבסוד צולב. אני אשמח לפתוח, אני חושב שפה, מי שיבוא אז בטוח ידע להסביר את זה כבר טוב, אולי טוב ממני. אבל אמרתי לך, הסיבה שאנחנו רוצים אחד, כי זה ראשוני ואני אשמח מאוד. ויש מדינות שכבר נכנסות לתהליך הזה, זה תהליך שקורה בעולם. הוא מורכב, הוא לא פשוט, צריך חשיבה מאוד יצירתית. שזה האנשים האלה. זה שכל הקמח המלא בזה יעלה פחות מהקמח הראשון. אז ערן, אתה שאלה את זה בשבילי טוב. אני רוצה להגיד שערן מגיע להרצאה. בשבילי מה? איתה מהגרוטו, איתה מהגרוטו, משרד הבריאות. דיברנו הרבה, האם... איתמר ידבר איתכם הרבה על זה, אבל בסוף מי שיקבע את מדיניות המס זה רשות המיסים, חשוב להבין. כן? אז... כן, הוא ידבר על אנטי-אוקסידנטים, ליקופן, כאלה. לא, אנחנו נמצאנו את הרעיון של האנטי. כן. אפשר שאלה? אתה אומר, חישבנו, בעצם אתה אומר, בסופו של דבר פרטנו את הכל בחישובים כלכליים לרמת הזה, שזה בעצם, השאלה, שוב, באמת מה התרומה שאנחנו יכולים להוסיף לכם ב... תן, אתן לך דוגמה. אנחנו שעשינו את המסי אירופ, בחלק הסתמכנו מחקר קיים באירופה. בסדר? לא קבענו את המקדמים, עוד שאנחנו עושים את זה. נגיד את העלות החיצונית על המשק, עשינו את זה באמצעות חברת פרטו, הגנת הסביבה, ואני בזמנו הייתי, אז גם אנחנו תרמנו לא מעט, גם בכתיבה וגם בחשיבה הכלכלית לתהליך הזה. אבל הרבה פעמים אנחנו נעזרים, כמו שבמסוי ירוק, בניר בקר באמצעות הגנת הסביבה, פרופסור מכובד, בעל שם, הוא קבע את המקדמים. אתה צריך להבין את המתודולוגיה, צריך להיות מעורב בתהליך. לא תמיד, יש דברים שאנחנו עושים in-house עד בבית ובבית, ויש דברים שאנחנו בעצם מאפשרים או קונים שירותים מעט מאוד. אנחנו עושים את זה מעט מאוד, בדרך כלל באמצעות משרדים אחרים, כי אני בדרך כלל עושה את הכל אצלנו, אבל זה לא מחייב. במקרה הזה, באמת עשינו את זה באמצעות פרופסור חיצוני, גם כי זה היה נכון לעשות את זה. אוקיי, אז לא תמיד זה נעשה ב... אולי אני קצת יותר לכוון למה שאתה ביקשת. בשביל בסופו של דבר לתת עלות למשק, ואז להחליט האם זה סובסידיה או מס, צריך להבין מהם ההשלכות, מהם ההשפעות. ובשביל זה צריך ידע או רקע, גם מחקרי וגם סביבתי. כן, אבל צריך לזכור ש... כן. להפוך, לתרגם את זה. שיש מעטפת שלמה של כלכלנים בתוך החטיבה, זה לא שמישהו חי בעולם... מישהו צריך להנגיש לכלכלנים, להסביר להם... כן, אבל מה שכן, אני אגיד, אני פתוח, ככל שזה יהיה כלכלן, היכולת שלנו איתו להמשיך, נניח שהוא נורא יואב, אנחנו נורא ביטי אפשרות את תקינה, אתם יודעים, משרד ממשלתי, אמר את זה פה אורי, אני חושב שהרבה פעמים יש יתרונות פחות מחסרונות, ביכולת להשפיע, ביכולת לקבוע את סדר היום הציבורי, אני חושב שזה מדהים שאתה עושה את זה, באמת, אני לא אומר את זה סתם, כי זה התחיל בשישה, אתם רואים את זה, אני מניח גם בעיתונות ובכלל, אני חושב בעניין הזה אין מקום יותר אטרקטיבי במובן הזה, לעבוד במשרד ממשלתי. אבל ככל שאדם הזה יהיה כלכלן, יותר קל להמשיך את הדרך בעתיד, אני חייב להגיד את זה, כי... תואר שני במדינת עסקים זה נחשב גם כלכלן? כן, יש לנו, כן, זה לא... לא, כלכלה, השאלה אם כלכלן... לא, אנחנו בדרך כלל המסלולים שלנו מוטבים לכלכלנים, מדינת עסקים זה קצת ליד, יותר רחוק, אבל יש דרכים למצוא את זה, אבל כן, יותר קל להם כלכלנים, אני... תודה.
אנחנו נלך לפי הסדר, איגו, אני ממש מבקשת... אני איגור ברצ'י, מנהל אגף מו"פ משרד האנרגיה והמים, בתעודת מדע ראשי. אני חושב שאני צריך לספר לכם על עצמי קצת, כדי שתבינו כמה אנחנו בעצם מאותו מקום. אני סיימתי דוקטורט בכימיה, פיזיקה כימית באוניברסיטת תל אביב ב-2000. כאשר עד אז כל החיים שלי הייתי כימאי, לא הייתה לי עבודה אחת שלא בכימיה, מתיכון בעצם. אחרי שסיימתי את הדוקטורט, 3 שנים אני הייתי, עבדתי בסטארט-אפ כפיזיקאי, שנסגר, אחרי זה עוד 3 שנים בסטארט-אפ ככימאי, גם כן נסגר. אחרי זה פתחתי סטארט-אפ משלי, שלא נסגר עדיין, אבל הוא כזה מדשדש. הייתי איזושהי תקופה יועץ... ניסיון בסטארט-אפים, יועץ מסחור טכנולוגיות בכל מיני מקומות, ואז הגעתי למשרד האנרגיה עם 0 ציפיות, לא ידעתי לאן אני מגיע. ואני חייב להגיד, עכשיו עוד מעט שלוש שנים מאז שאני שם, זה עולם ומלואו. אני חושב שזה אחד המקומות הטובים שעבדתי בהם בחיים שלי, אם לא עם כל מיני חסרונות כמו השכר, שהוא שכר בשירות המדינה, אבל בגדול עולם ומלואו. עכשיו, מה אנחנו עושים? משרד האנרגיה אחראי על אספקת אנרגיה בכל זמן נתון, עכשיו ובעתיד. הוא גם אמון על כל המחצבים וכל האוצרות טבע של המדינה. רישיונות קריאה, רישיונות חיפוש, רישיונות הפקה מתקבלים אצלנו. בתוך משרד האנרגיה יש את יחידת המדען הראשי ששם אני עובד. אנחנו בעצם אחראים על התמיכה במדיניות המשרד מהצד הטכנו-כלכלי. אנחנו הסמכות הטכנולוגית של המשרד בתחומי האנרגיה ומדעי הים והמדינה. מסתבר גם בגדול שאנחנו בעצם הכי מקצועיים בכל הממשלה בתחום הזה. אנחנו דואגים לכך שבכל רגע נתון, עכשיו ובעתיד, תהיה תשתית מחקרית ואנושית ותעשייתית בארץ, שתתמוך בכל מדיניות שתצוץ אי פעם. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו עובדים בשתי מודים. יש את המוד הרוחבי, שם אנחנו מנהלים מחקרים במסגרת מנהלות. דוגמה הכי טובה זה מנהלת תחליפי נפט לתחבורה מבוססי גז טבעי, שפה חלק מהאנשים אלן, כן, מכירים אותי משם. אנחנו די קצר אחרי שהתגלה גז טבעי, זיהינו שיש פוטנציאל להשתמש בו לתחבורה, ורק לא היה לנו מושג איך, ואז ישבנו והתחלנו לאט לאט, סטפ ביי סטפ, לפתח את הנושא הזה. אני באתי באפס ידע בנושא הזה, ברכה מנהלת המנהלת באה גם כן. ועכשיו, 1.5 שנה אחרי, 2, אנחנו המומחים שיש בארץ. לא תמצאו 1-2 דקות, גמרנו. כן, לא תמצא... רגע, ולמה הוא קיבל יותר? מהמיסים? חכי. אז אני אזדרז, כן. אז יש מנהלות. יש מנהלת תחליפי נפט, כמו שאמרתי. יש, אנחנו קוראים לזה מנהלת סקסי. שזה Sustainable Existence, חיות במרחב האורבני. יש רשתות חכמות ויש תוכנית האב, שזה בעצם איך ייראה משק האנרגיה בעוד 50 שנה. בנוסף, אנחנו מממנים מחקרים בשלוש תוכניות דגל עיקריות, לאקדמיה, תוכנית האקדמיה, תוכנית לסטארט-אפים ויזמים משוגעים, אנחנו קוראים לזה תוכנית הזנק, ותוכנית פרויקטי חלוץ והדגמה. ככה, אם להצטנע, אנחנו בערך, מכל הקרנות שמשקיעות, אנחנו עם הכי הרבה סטטיסטיקה של הצלחה. מי שמקבל אצלנו מענק, יש לו 86% סיכוי להמשיך ולגייס את הכסף. אנחנו יחידה מאוד קטנה, ברובה PhD'ים בכימיה, פיזיקה, ביוטכנולוגיה, הנדסה.
כרגע אנחנו בחוסר משמעותי של אנשים, הילד אצלנו אגב. אנחנו במחסור משמעותי של אנשים, משהו קרה בבת אחת ואנחנו פתאום בחסר. עכשיו יש משרה פתוחה למחליף מקום לשלושה חודשים לברכה חלב, ראש מנהלת תחליפי דלקים. מי שיפתח את האתר של האנרגיה, energy.gov.il, ימצא את זה שם. אני קורא לכל מי שיש לו תואר בפיזיקה, כימיה, הנדסה או משהו קרוב, ללכת ולשלוח לנו שלושה חודשים אצלנו בשכר סביר. בשביל לתאום את המטריה זה יכול להיות נחמד. עבודת קיץ. ביקש ממני... כן. כן, אני חייב לקבל עוד זמן, כי אני פה גם במקומי לניסים. אז אני רוצה לסיים את זה ו... לא, אני צוחק, אני מסיים. גם אומר עכשיו את אילן ניסים. עכשיו אילן ניסים, גם כן אני ביקש, אני אגיד לכם תקף על היחידה שלו, שאני אציג את הבקשה שלו. הוא גם כן עובד איתנו במשרד, אבל אילן ניסים הוא מנהל אגף סביבה במנהל אוצרות הטבע, כאשר בעצם הם אמונים על האסטרטגיה של חוץ סביבה סביב הקריאה, חציבה וחיפושים של נפט, גז ומחצבים אחרים. והוא צריך עמית ממשק לעבוד איתו בעבודה מאוד מעניינת. בחזית של הדבר הזה כרגע אין מישהו אחר בממשלה שעוסק בזה בצורה כל כך מתקדמת כמוהו. וזהו, אז זאת אומרת, והוא גם מחפש PhD, כימיה, פיזיקה, הנדסה וכאלה. עכשיו, הלך החבר שלנו ממשרד האוצר ואמר לכם שהוא מחפש כלכלנים. אני אומר לכם שהמדענים, אנחנו טיפה יותר מחוברים לקרקע מהכלכלנים, זה אנחנו שמנו לב. שהוא הלך, איפה הוא? לא שומע אותי? כן, חבל. כל מכולם. כן, מצוין. אז, והעבודה שלנו האחרונה שאתם תמצאו באתר שלנו על תחליפי דלקים לתחבורה, תראה לכם שגם כימאים ופיזיקאים יודעים לעשות מחקרים כלכליים אם צריך. אוקיי? נינג'ות, לא בצחוק, לעבוד אצלנו זה גם לא בהכרח פשוט, כרגע עזב אותנו בן אדם שכפיזיקאי וכאיש מקצוע אחד מהטובים שפגשתי, גם עם ניסיון חיים לא קטן, לא צעיר, הוא עזב כי הוא לא יכול היה להתמודד עם הקשיים שיש בשירות המדינה. בשירות המדינה יש כל מיני דברים אחר, דברים מסוימים שאין אותם בשום מקום אחר בעולם. לא כל כך רוצה לפרט, אבל צריך עצבי ברזל ואור של פיל בשביל לדעת להתמודד איתם ולקדם את הדברים שחשובים לך. אבל הסיפוק בסופו של דבר הוא כזה שהיה שווה בסוף. אוקיי, אז... וואו. פרויקטים ספציפיים? אוקיי, יש לי כ-200 פרויקטים פתוחים. כל אחד זה מחקר ופיתוח, עולם הוא לא פרופסור. סביר מאוד שחלק מכם אפילו קיבלו מאיתנו גרנט דרך הפרופסור שלכם. נכון? מישהו פה מהנהן, שמתי לב, לא? אוקיי. אז בואי תספרי מה עשית ואז נדע. לא, אנחנו, סליחה, אני אוכל לקטוע את זה. אנחנו נוכל גם, אם יהיו לכם שאלות קונקרטיות ככה לגבי... לי קוראים איתמר גרוטו ואני משמש כראש שירותי בריאות הציבור במשרד הבריאות. במילה אחת אפשר להגיד שאנחנו שירותי בריאות הציבור והגוף שאני עומד בראשו אחראים בעצם על בריאות הציבור, ואם נשים את זה בקצרה, מה זה בריאות הציבור? בשתי מילים, זה רפואה מונעת קידום בריאות, זה בעצם למנוע מאנשים להיות חולים. כשהם מגיעים כבר להיות חולים, זה כבר נקודר ככישלון אצלנו, וזה עוברי לטיפול אצל מישהו אחר. אנחנו בעצם, האסטרטגיות המרכזיות שאנחנו עובדים, הם נוהג להגדיר את זה בשלושת ה-P, Prevention, Promotion
בפרוטקשן, כאשר הפרוונצ'ן זה באמת אותה רפואה מונעת שאנחנו מספקים כגוף, אנחנו מפעילים את כל טיפות החלב, שירות הבריאות בבתי הספר, רפואה מונעת בקופות חולים שאנחנו אחראים ומרכזים, אם זה בדיקות סקר, אם זה בנושא היותר רפואי פרופר, למרות שהוא באמת מתעסק במניעה ולא בטיפול. המרכיב השני זה באמת המרכיב של ה-Health Promotion או קידום בריאות, שאנחנו מובילים אותו בהרבה מאוד ממדים. בתחום הזה אי אפשר לעבוד לבד, ובעצם זה כאן מתחבר גם אחר כך לשאר הדברים. אם אנחנו קוראים פה תוכנית ממשק, אז יש לנו ממשקים לאינספור עם כל משרד ממשלתי כמעט שאתם רק תחשבו. זאת אומרת, גם אני מכיר את איגור באופן אישי ואת ערן ואת אורי שהיה כאן בכל מיני ממשקים שיש לנו, אם זה בתחום של המיסוי שהוזכר קודם לכן, מיסוי מזון לא בריא, יש לנו עמדה ברורה בנושאים האלה ומחקרים בתחום הזה, אם זה משרדי ממשלה אחרים, בתחום של תוכניות לקידום בריאות, משרד החינוך, משרד הספורט, משרד החקלאות. והתחום השלישי הוא בעצם התחום שהכי מתחבר אולי לנושאים שקשורים אליכם ולדברים שקשורים ממש לסביבה, זה ה-Health Protection. בעצם מה אנחנו יכולים לעשות למען הציבור שהוא לא יכול לעשות, זאת אומרת איך להגן עליו מפני הסביבה. למרות שגם אנחנו מתייחסים לצורך העניין לפרסומות שמעודדות ילדים לצרוך אוכל לא בריא גם כן כסביבה, אבל כמובן שאפשר למקד את זה גם יותר בנושאים של סביבתיים פאר אקסלנס, אם זה זיהום אוויר, קרינה, רעש, איכות מי שתייה, מזון. הנושא של המים והמזון זה שני נושאים שנמצאים בתחום האחריות הישירה של משרד הבריאות. כלומר, אנחנו בעצם קובעים את כל הרגולציה והסמכויות פיקוח והאכיפה נמצאים אצלנו בתחום הזה. שאר התחומים בעצם משרד הגנת הסביבה מוביל.